عمر يلا با قديمه كانوا ليلى خليف تفكيدين بكشا Allora che me la sia, sarei inventiva. Adesso ti fai scrivere, ancora in sacchia. Scegli scrivo di finire, come ne sei perché. Thank you.
להבין האם מוכן לחזור מבט עצוב מסביב לדעת יותר כבר לא אמור יש ילד שמסתכל עליי קוראים לזה בסוף הכל מתנקד זה עניין שאין זוויר אני לא מבין רמזים צבעים ואותיות עוד על חטוף אל עצמי ידע רק לא להסתכל שבפנים ובפנים מדי קוראים לזה הרגל Yeah.